קריית שמונה, עיר של חינוך, לאורם של שישה ערכים מרכזיים. ערך כבוד האדם הוא נושא מרכזי. ערן, מה יש לך לספר עליו? בבית הספר קורצ'אק, השבוע נפתח ומסתיים במעגלי שיח בכיתות. בית הספר עננים הוא בית ספר לחינוך מיוחד, מכיתה א' ועד גיל 21. התלמידים לומדים בסדנאות ויוצאים למפעלים על מנת להכין אותם לחיים האמיתיים. השנה כל אחד מבתי הספר בחר ייחודיות משלו. הייחודיות של בית ספר מצודות, מצוינות סובבת ערכים. המצוינות של בית הספר תל חי, חינוך לאיכות הסביבה וקיימות. בבית הספר רמב"ם, אני חבר. שיעורים שהם חובה, שיעורים שהם בחירה, ושיעורי רשות בסוף יום הלימודים. הייחודיות של בית ספר מגנים, חינוך ליזמות. בבית הספר יצחק הנשיא, הייחודיות שורשים להצלחה. למידה חוץ כיתתית. הייחודיות של בית הספר עוזיאל, העילה שבקהילה. שילוב הורים ומעורבותם. קיימות יוזמות גם בגני הילדים. יש לנו 8 גנים ירוקים, שאחד מהם הוא גן ירוק מתמיד. גן רוכב כאורך חיים בריא. בכל בית ספר הוקמה מקהלה, ומכל המקהלות הבית ספריות הוקמה מקהלה עירונית צעירה ובוגרת ותזמורת עירונית. כל זאת בסיוע הרב של דוקטור אורנה שמחון, מנהלת המחוז, שמסייעת לנו רבות בהובלת התוכנית. ילדים שרים בכנסים ובאירועים, ומדי שנה אנו מקיימים כנס מקהלות. התלמידים שלנו נחשפים לאקדמיה בתוכניות משותפות עם מכללת תל חי. והצעירים, ילדי הגנים, מגיעים מדי חודש למרכז לגיל הרך לפעילות מדע ואומנות. ראש העיר נמצא איתנו כאן בשידור חי. קריית שמונה היא עיר של חינוך. אני גאה להוביל עיר שחרתה על דגלה את קידום החינוך מגיל לידה ועד בכלל. אנחנו משקיעים רבות בתשתיות ובכוח אדם איכותי ומקצועי על מנת להעניק לילדינו את המיטב. בשנים האחרונות מספר הזכאים לתעודת בגרות מקרב תלמידינו עולה משנה לשנה. עלייה רואים גם בשיעור המתגייסים לצה"ל ובעיקר לשירות משמעותי וקרבי. אני מאמין שרק על ידי קידום החינוך נוכל ליצור עיר איכותית בגרים תושבים גאים. תודה לראש העיר. ומה הכנתם לנו בערך השייכות והקיימות? עיר לומדת זו עיר שלא רק התלמידים שלה לומדים, אלא גם המורים, הגננות וכל אנשי החינוך בעיר. נפגשים 3 פעמים בשנה למעגלים עירוניים, ללימוד ושיתוף בידע. לסיכום, קריית שמונה, עיר של חינוך. להתראות. ביי.